שלום לכם, גם בוקר טוב צריך להגיד, כי אנחנו בבוקר ביום ההקלטה, אנחנו בערוץ טוב, ואנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, אקטואליה יהודית, ושלום לך, הפרשנית המדינית והפוליטית של מעריב, אנה ברסקי, שלום לך. שלום, בוקר טוב. קראנו כולנו את הידיעה שהתפרסמה, שהתרוצצה במערב אתמול ובעיתונות, פרי הדלפה, או לא הדלפה, המתוכננת, אמריקאית והמודיעין האמריקאי, שברוסיה, בין דצמבר למאי, עכשיו, נהרגו 20 אלף חיילים, ועוד 80 אלף חיילים נפגעו ובעצם יצאו מכלל הסדק, סדר הכוחות, סך הכל הכוחות של הצבא הרוסי. ואני שואל את עצמי שאלה, רגע, זה לא משפיע על החברה ברוסיה? ואז אני קורא עוד ידיעה, נחשף לעוד ידיעה שלאורך כל הזמן לא מחזירים את הגביעות לרוסיה. חלק מהגביעות הופקרו בשדה ובכלל לא נגברו. כלומר, בחיים הם לא יוחזרו. תראה, בזירה הפנימית אני לא מאמינה באמת שגובה הוועידות בחיי אדם, שלמרות חסימות חלקיות, כן, ברשתות חברתיות, באינטרנט עדיין הקהל, הציבור ברוסיה, מודע לגודל הוועידות. מצד שני, אתה יודע שבסיטואציות כמו הסיטואציה ברוסיה, זה הולך בד בבד עם מכונת הפרופוגנדה, לכן לפחות חלק מהציבור שניזון מהתקשורת הרוסית, שלגמרי מכונת פרופגנדה, הוא רואה את זה אחרת, בואו נגדיר את זה ככה, כן? אפשר תמיד למכור לבן אדם, זה רק עניין של רמת המקצוענות של אנשי פרופגנדה, ושם זה באמת עובד בסדר גמור. למה פוטין לא עוצר? כן, אם השאלה היא כזאת. רגע, לא, לפני כן, אנה, דקה לפני כן. את אמרת לי בהזדמנות אחרת את המשפט הבא, שמאוד הדהים אותי, אני לא שוכח אותו, אני מצטט לך אותך, את אמרת לי, תשמע, העם הרוסי באופן מסורתי, לא כל כך אכפת לו שיש הרוגים, ואפילו רבים. את הדבר הזה, לא המוח לא, שלי... לא לעם, למנהיגים. לא, אני בדיוק, אני בדיוק מגיע לנקודה הזו, כן, לא מבחינת העם. ברור שכל אדם הוא אדם, באשר הוא, ולא משנה איזה לאום הוא, אבל מבחינת התפיסה המנהיגותית, אני חושבת שכל ההיסטוריה, גם המודרנית של ברית המועצות ואז של רוסיה, כי ירושה של ברית המועצות, גם ההיסטוריה יותר עתיקה של רוסיה, מלמדת כי הגישה המנהיגותית, אותו אגרוף החזק, כן, המוכר והידוע, שהעם הרוסי כל כך יודע מה להעריך אותו, אני חושבת שהם אף פעם לא התייחסו לאבדות בנפש, כלמחיר שהוא יותר מדי בשביל להגיע לניצחון. ואז בדיוק אני מזמינה אותך לקרוא את הפרק בהיסטוריה על שנות 44, 45, מלחמת העולם הקודמת, מלחמת העולם השנייה, ואז מין תחרות שהתפתחה בין בעלות הברית, בריטניה וארצות הברית, לבין ברית המועצות, על מי הראשון, מי המדינה הראשונה, מי הצבא הראשון, שכובש את גרמניה, שמגיע לברלין ושם את הדגל לרייכסטאג. ובשביל שרוסיה, ברית המועצות, תנצח בתחרות, וכך באמת קרה, לדעתי, 500,000 חיילים סובייטים נפלו לקראת סוף המרוץ בכיבוש ברלין. וזה מחיר שאף פעם לא הרתיע לא את סטלין בזמנו ולא את ראשי הצבא של ברית המועצות, וזו באמת הגישה. ונוסף על כך, אני חושבת שעוד פן חשוב הוא בכך שמנהיגים רוסים לדורותם אף פעם לא היו מסוגלים להודות בתבוסה. כלומר, להודות בתבוסה, זה גם בעצם לגמור את עצמך, כן, לגמור את הקריירה המנהיגותית, ולפעמים גם את החיים, בזירה הפנימית, אבל עוד יותר, בזירה, כלפי חוץ, כלומר, בזירה הבינלאומית. כך שפוטין, ככל שהוא מסתבך עוד ועוד, אני לא חושבת שכדאי לצפות ממנו לעצירה, למודע על תבוסה, אני חושבת שהוא מוכן להסתבך עוד ועוד, הוא מוכן שעוד יותר אזרחיו בעצם, כן, יקפחו את חייהם הקרבות באוקראינה, אבל הוא לא יודע לתבוסה. לכן אני חושבת שהדרך הכמעט היחידה, כפי שאני רואה אותה כרגע, זה באמת לחפש איזשהו פתרון, שבסופו של דבר ייתן לו סולם לרדת מהעץ, ולהראות לעם, ולאומה ומחוץ לה, שהוא כן השיג איזה משהו, כן, במערכה הזאת. יש לי חשד עמוק, ובזאת, בחשד הזה אנחנו ניפרד, שהכוחות הפועלים, גם באוקראינה וגם בארצות הברית, בלי ארצות הברית אין את כל המלחמה הזאת,
לא כל כך רוצים ולא מעוניינים לחפש בשלב זה לפחות פשרה. זו התחושה שלי. תחושה פערים עוד גדולים מדי. אנה ברסקי, במשך חצי שעה טיילנו בכל העולם וגם בארצנו, וכמו תמיד הארת לי זוויות שונות של הפוליטיקה העולמית והפוליטיקה הישראלית. תענוג לפתוח כך את שבוע הקלטות, לסיים אותו בעצם. טוב, זהו זה. תודה רבה לך, אנה ברסקי, הפרשנית המדינית והפוליטית של מעריב. אני מודה לכם מאוד, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו. שלום, ביי ביי ולהתראות.